רדיו קול אחר. ארנון, אני אפתח איתך. אז אחרי הקרן למורשת הר הבית והתרת עליית שרים וחברי כנסת להר, החזון שלך מתממש? לא, ממש לא. אנחנו לא רוצים, רק עם כל הכבוד לחברי הכנסת, נשמח שהם יחזרו, אבל תפילת יהודים, חופש פולחן יהודי, זה חלק מ... בוא נגיד ככה, מה שחובתי מבחינת ההלכה היהודית הוא זכותי מבחינה דמוקרטית, וזה עוד לא רחוק מלהתממש. יריב, המזרח התיכון הולך לבור החל מעוד 3 חודשים, אפשר להגיד את זה? זה תלוי מי יעלה ובאיזה אופן, צריך לזכור. דרך אגב, אני יכול גם להבין את הקושי בשאלה הזאת דווקא מימין. כי המזרח התיכון גם יכול לבור עצם זה שישראל קמה, אני לא בטוח שזה המניע היחיד. אבל מצד שני אפשר גם להתעמם. הר הבית הוא לא רק אתר קדוש, הוא זירת הפגנות פוליטית. והסכסוך בינינו לבין הפלסטינים, מי שרוצה להפוך אותו לסכסוך דתי, מתמקד בהר הבית. כי שם כביכול אפשר לייצר סיטואציה נפיצה במיוחד. ולכן הרצון של חלקים בימין לעלות להר הבית, זה לא רצון תמין שנובע רק מפולחן דעתי, אלא רצון פוליטי שנובע מצורך להגיד לפלסטינים, זה שלנו ולא שלכם. וזאת בעיניי... אז מה זאת אומרת? אז מבחינתך לא? שרים וחברי כנסת לא? וגם אזרחים אפילו? אני מבחינתי צריך לשמור על הסטטוס קוו שיש לנו, שבעצם אומר שיהודים לא יכולים להתפלל בהר הבית, הם יכולים לבקר בהר הבית. זה סטטוס קוו מאוד מאוד עדין. ואם אתה שואל אותי, בהנחה והייתי איש מאמין, לא הייתי עולה להר הבית משתי סיבות. סיבה אחת, שיש סיבות הלכתיות כאלו, אבל נניח אותן בצד, כביכול יש מחלוקת למרות שאין, אבל נניח אותן בצד. והסיבה השנייה היא סיבה של אחריות אישית. עם כל הכבוד, בסוף, העלייה להר הבית יש בה פוטנציאל לייצר מהלך פוליטי, מעשה פוליטי, אמרה פוליטית, שתגרום לצד השני להרגיש שהוא מפסיד את המקום הזה, ושהמקום הזה כבר לא שייך לו. וזה עלול להיות בעיניי מזיק ולא מועיל, לכן האחריות האישית פה היא על האנשים. אני מצפה מהאנשים לא לעשות את המעשה הזה, כי המעשה הזה כל כולו התרסה, אוקיי. ארנון, אתה לא חושב שהמזרח התיכון באמת עלול לבעור, ואתה לא חושב שיריב צדק בטיעונים שלו? אני חושב שיריב הוא מדברר בצורה טובה את הצד האלים בסיפור הזה, וזה כמו להציע לאישה לא ללכת ברחוב, כי זה סוג של התגרות, כן? כי יש גורמים שרואים בזה התגרות. תמיד אפשר לדבר את הצד האלים, אבל בשורה התחתונה אותנו מאשים מפוליטיקה, כי כמובן הצד הפלסטיני נקי מפוליטיקה, הצד המוסלמי אצלו אין פוליטיקה, הכל זה רק דת, כן? גם חלק, ההיפרות היא גם חלק מהדת. אני מציע, בוא באמת נניח את הפוליטיקה בצד ונאפשר חופש פולחן ליהודים ולכל הדתות, כן? לכל אדם מאמין, כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. זו גם חובתה של מדינת ישראל לאפשר את הדבר הזה. זה לחרפה שזה לא מתאפשר הסיפור הזה אחרי 50 שנה כמעט שאנחנו נמצאים שם. זה אסור להשלים עם זה. אדם שהוא דמוקרט, הוא לא יכול להשלים עם זה. אין הבדל בין מרטין לותר קינג והמאבק שלו בארצות הברית, או המאבק של השחורים בדרום אפריקה, לבין מאבק של זכויות יהודים בהר הבית. ואני לא אעשה חיים קלים לעצמי, ואני לא אגיד שאני מסתפק רק בתפילה. Okay. עוד שבועיים יש לנו, פחות משבועיים, כן, שבוע וחצי, יש לנו מצווה. קורבן הפסח, כן? קורבן הפסח זה מצווה שהיא שוות ערך ביהדות לברית מילה. מי שמבטל אותה חייב קרית. עכשיו, ברית מילה, החילונים הכי אדוקים בישראל מקיימים, למרות שהיא פגנית, היא פגנית לא פחות, אגב, היא מאוד קשה לתפיסה, פשוט התרגלנו אליה, אבל קורבן הפסח הוא בעצם סוג של של יום העצמאות, לא שונה בהרבה. אוכלים בשר כל עם ישראל בתוך ירושלים הקדומה והמקודשת, כן, ארנון, אנחנו מפאת הזמן הקצר, אנחנו נעבור כבר לשאלה הבאה. היה מאוד מעניין לשמוע את כל ההסבר על הנושא של קורבן פסח. זה לא מתאפשר, בשורה התחתונה זה לא מתאפשר. נכון. מה גורם לראש הממשלה באמת ללכת על המהלך הזה? האם הוא מאותת לימין? כי הוא גם מאיים בבחירות בזמן האחרון. את מי אתה שואל? אני שואל אותך, ארנון, ואחרי זה נשמע גם את יריב. אני חושב שראש הממשלה לא מתכוון בשום דבר, אלא רק לפרוק, ליצור איזו תחושה של עשייה כביכול. עוד 3 חודשים, כשיגיע המועד שהוא צריך לפרוע את החוב שלו, הוא ימצא את התירוץ בערכה גבוהה, הוא ימצא את התירוץ לדחות את הסיפור הזה, כמו שהוא לא בנה יישוב
תושבי המון, לפחות עדיין לא בנה, וכמו שהרבה מאוד התחייבויות שלו הוא לא מקיים, והוא כבר עשה את זה בעבר, וגם מתברר שאני מנחה שהוא יעשה את זה גם בסיפור הזה. יריב, לדעתך מה גרם לראש הממשלה ללכת למהלך הזה? יש עתירה של בג"ץ של חברת הכנסת יהודה גליק, שאמורה לדעתי להיות מוגשת היום, והוא חייב לתת תשובה. ויש משהו באיסור הזה שהוא בעייתי, למה דווקא חברי כנסת שלהם יש חסינות ובדרך כלל יש להם גישה מעבר לאנשים רגילים, למה הם דווקא לא יכולים לעלות? דרך אגב, חברי הכנסת היהודים יכולים להתפלל בכותל המערבי, מה עושים חברי כנסת מוסלמים? זאת גם שאלה. אבל נאמר פה המשפט מרטין לותר קינג, השם מרטין לותר קינג, בואו נזכיר לכולם, מרטין לותר קינג עבד על זכויות שוות לכולם, זה מה שהוא האמין בו, זכויות שוות לכולם, הוא פעל נגד דיכוי, נגד כיבוש. אני לא בטוח שבתור איש ימין זה המודל שלי, כי הפתרון ומה שאמרתי לותר קינג רצה זה בדיוק הפוך ממה שהימין עושה. הימין דוגל בלשלוט על עם אחר, לתת לו רק אוטונומיה, לא לתת לו את כל הזכויות, לא לספור אותו, לקבל החלטות באופן חד צדדי, יש מילה טובה שקוראים לה כיבוש. נראה לי שאם היה מרטין לותר קינג מגיע לכאן, הוא לא היה עומד עם נאמני הר הבית, אלא היה דווקא הולך לצד הפלסטיני, שהוא בסוף הצד שנמצא ללא זכויות, שנמצא תחת שליטה שלנו, בואו לא נתבלבל. הבנתי אותך. אוקיי, אז מה, רגע, אני רוצה לשמוע את הפתרון של כל אחד מהצדדים, מה הוא אומר? נתחיל ארנון. אני אומר פשוט, נורא פשוט, פשוט לעשות צדק, לאפשר חופש פולחן לכל העמים, לכל הדתות, להביא לסיומו את הכיבוש בין 2000 השנים של הר הבית, ולאפשר בתפילה לכל העמים. לא רק תפילה, פולחן מלא, כל דת לפי אמונתה. ונשמע עכשיו, יריב, מה אתה אומר? מה הפתרון בעיניך? הפתרון של ארנון הוא לא פתרון מופרך, אבל היכולת שלו להתקיים תהיה רק כאשר נפתור את הסכסוך הישראלי-פלסטיני ואת הסכסוך הפוליטי ואת הסכסוך הזכויות. ברגע שלצידנו תהיה גם מדינה פלסטינית, נגיע להסכם גם על הר הבית, יכול להיות שזה יהיה חלק מההסכם. אבל אם... אבל כל עוד אנחנו עושים דברים באופן חד צדדי, ואת הפלסטינים לא סופרים, ואין להם שום יכולת להביע דעתם או להביע... מה זה לא סופרים? מי ששולט כיום בהר הבית זה הוואקף. קודם כל... הוואקף הוא ירדני, נכון, אני אקדים את זה. לא, אבל גם יש שליטה משותפת, זה לא שהוואקף עושה שם מה שהוא רוצה, וזה לא... אבל בוא נ... אבל זה בדיוק העניין, אני בעד השליטה המשותפת הזאת. מה שאומר ארנון זה תזרקו את הוואקף לכל הרוחות, אנחנו משנים את הסטטוס קוו, אנחנו עושים דבר שהוא חד צדדי, אנחנו לא שואלים אף אחד. כן, אבל זה המצב כיום הוא מצב אבסורדי, זה לא הגיוני שבן אדם ממלמל פסוק של תפילה והוא נעצר ונפתח לו תיק על זה במשטרה או רישום פלילי, זה נראה לך מצב הגיוני? לאן הגענו? קודם כל, אני לא יודע כמה אנשים באמת הולכים מישומים פליליים, לא צריכים להסתכל. אבל גם נעצרים, אבל... גם נעצרים. רגע, בוודאי שהם נעצרים, אני אספר לך עוד סיפור. היום, מחר בבוקר, אם יבואו נשות הכותל ויפרו שם את הכללי, גם הם יעצרו, ואם יבוא מוסלמי לכותל המערבי ויתחיל לצעוק שם על הוואקבר, אני אבטיח לך שימצא את עצמו בקלבוש. כן, אבל אתה משווה על הוואקבר לתפילה, לתפילה כאילו ש... זה גם תפילה על הוואקבר, בוודאי. כן, אבל... בנושא של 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 חופש דת וחופש פולחן יש גם את הנושא של מה קורה עם הצד השני, ואנחנו כמו שאמרת אנחנו היום במצב ביניים, עוד אין לנו הסכם עם הפלסטינים, במצב הביניים הזה אנחנו מתחלקים בריבונות עם הוואק ויש איזשהו סטטוס קוו. עכשיו אני רוצה רק להזכיר למאזינים הצעירים, אני לדעתי גם לנו כולנו שנמצאים עכשיו בדיון, כי אנחנו כולנו צעירים יחסית, לפני 67 הר הבית לא היה בידינו, גם הכותל המערבי לא היה בידינו, והייתה מדינת ישראל, ואף אחד לא אמר מחר בבוקר לצאת לכבוש, אפילו לא הימין. הייתה פה מדינה, הייתה פה ציונות. הציונות במדינת ישראל לא חיה רק על פולחן דת בהר הבית. יש עוד דברים בחיים. ומה לעשות? החיים יש בהם פשרות. בין היתר גם הפשרה הזאת, נפתור את הסכסוך הישראלי-פלסטיני. אני מבטיח לכם שהרגישות סביב הר הבית תרד, אולי תיעלם לחלוטין. ומי יודע, אולי החזון של ארנון גם יתגשם. אוקיי, אנחנו נאלצים לסיים איתכם כאן את האימות. רגע, רק ניתן לארנון אבל. כן, אני מאוד בעד, אני מבין שהחזון האחרית הימים של יריב הוא בעצם, זה כמו להגיד שכשתקום מדינה פלסטינית, זה כמו להגיד, כמו שיהודי דתי יגיד שיבוא המשיח, כלומר זה משהו שלעולם לא יקרה הרי. אני מציע את זה כבר עכשיו, כאן ועכשיו, בתנאים הנוכחיים, לא צריך לקבל הסכמה של אף אחד כדי לאפשר זכויות אדם, שהם גם חובותינו הדתיות. חופש פולחן הוא חובה של המדינה, חובה של המדינה לאפשר אותו, המדינה הדמוקרטית, והיא אכן כזו, שתהיה כזו, בשנת ה-50. סליחה?
אם נשות הכותל רוצות להתפלל בכותל, אני גם חושב, זה חופש אני פולחן שצריך לתת? אני מאלה שחושבים שצריך לתת זכויות לכולם. ואם מוסלמים רוצים להתפלל בכותל? וגם מוסלמים בכותל, אני לא אגיד לאף אחד שרוצה להתפלל, לא להתפלל. אז מחר, אני רוצה גם לא להגיד לי לא לעשות את זה. אז מחר, יגישו הרגשה, אתה הרי לא באמת עומד מאחורי המילים האלה. אני עומד לחלוטין, אני דווקא, אני מופיע אותך. למה אתה חושב שהוא לא עומד מאחורי המילים האלה, יריב? לא, כי אם מחר יבקשו אישור להקים מסגד בכותל המערבי, מישהו פה יסגד. מה זה שייך? עזוב את ההחלטות הגבוהות. אף אחד לא מבקש להקים מסגד על הרב... תאפשר חופש פולחן. חופש פולחן בלבד. אוקיי, אנחנו חייבים לסיים. יריב אופנהיימר, מזכ"ל שלום עכשיו לשעבר, תודה רבה לך. תודה לכם. ארנון סגל, פעיל הר הבית, תודה רבה. כל טוב. ביי ביי. כל טוב. רדיו קול אחר, תמיד בחזית העשייה.